תחום מחקר חדש יחסית משנות ה-60 שנקרא השערת גאיה, על שם ספר שנקרא השערת גאיה שכתב ג'יימס לאבלוק ולין מרגוליס, שהוא כימאי ואי ביולוגית אבולוציונית, מאוד מפורסמים שניהם. והגישה הזאת של השערת גאיה היא בעצם אחד הדברים שסללו את הדרך למה שהיום אנחנו קוראים אקולוגיה עמוקה או דיפ אקולוגי, שזה בעצם היכולת שלנו להבין את כדור הארץ כמערכת פלנטרית שלמה, תבונית, חיה, שכל מה שעליה הוא חלק מגופה. גאיה היא עכשיו גם כן עוברת את האבולוציה שלה, ואנחנו עוברים ביחד איתה את האבולוציה מעבר לממד הזה. בעצם השערת גאיה היא אומרת לנו לחזור ולהסתכל על המערכות הביולוגיות של כדור הארץ, על הטבע עצמו, ללמוד באופן ישיר דרך התבוננות בטבע, וברגע שאנחנו מבינים מערכות ביולוגיות, כולל הגוף שלנו ואת כל המערכת הפלנטרית, אז אנחנו יכולים להתחיל לקבל מושג מה בעצם הם הצרכים המשותפים לכל האנושות ולכל הפלנטה, באופן שבאמת כל יצור חי יקבל את מה שהוא וזקוקים לו. וגם אחד הדברים שהשערת גאיה בעצם הוכיחו, זה שבעצם גאיה עברה כבר כמה וכמה מחזורים של יציאה מאיזון אקולוגי, והיא חזרה לאיזון. זאת אומרת, היא מערכת פלנטרית שיש לה יכולת של ויסות עצמי. זה לא אומר שום דבר לגבי ההישרדות של האנושות, בהכרח, זה כבר תלוי בנו. אבל זה רק אומר שלגאיה יש את היכולת להתחדש ולחזור לאיזון, בגלל שהיא ישות תבונית ובעלת תודעה.